חומרה של מדינת ישראל, ומכיוון שאין עיתונאים רבים שעוסקים בו, אני לא רואה מצב שלא הייתי עוסק בו, אבל אני גם לא מצטיין, לא מתחרט. זה שהפרויקט הזה לא בדיוק הצליח, והכיבוש רק מתחזק ב-20 שנה הללו, זה לא אומר שלא היה צריך לעשות אותו. תודה, גדעון. ותודה רבה לכם, ותמשיכו במפעל הזה. ההצגה מילות מפתח כבר עוררה מאומה בשל זכייתה במקום הראשון בפסטיבל אקו. ההצגה מוצגת בימים אלו בתיאטרון הסמטה ביפו. לכו לראות. יוצאים לשנות, מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה שבה אנו חיים. בפינה זו נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. בית ספר. נראה שמוסד בית הספר הוא חלק בלתי נפרד משגרת חיינו, עד שאי אפשר לדמיין אחרת. האמנם? האם בית הספר הרגיל שאנו מכירים הוא בכלל מוסד רצוי? ואם לא, האם יש אלטרנטיבה ממשית טובה יותר ללא כפייה, היררכיה וממסדיות? שאלות אלו תעמודנה במרכז הדיון הפתוח שיערך בסלון מזל ביום רביעי, ה-24 במרץ, בשעה 7:30. פרטים נוספים ניתן לקרוא בבלוג של סלון מזל ובפייסבוק. רבות דובר על כך שהשמאל הישראלי צריך להתעורר ולהפסיק להיות לבן כל כך ומנותק כל כך, מאחן שמתרחשות בכל יום מגוון עצום של מצוקות חברתיות, אתניות, מגדריות, מעמדיות ולאומיות. תנועת התחברות תרבות היא ניסיון לכונן ברית שוויונית זו בין מדוכאים ומדוכאות ולהציג אלטרנטיבה שמאלנית אמיתית לסדר הקיים, באמצעות חיבור רעיוני ומעשי של המאבקים השונים. הכנס השנתי של התנועה יערך ביום שבת, ה-27 במרץ, בין 9:00 בבוקר ל-5:00 בערב, בבית קולות ביפו. פרטים נוספים באתר התנועה ובפייסבוק. החגים בפתח, ומה יותר יפה מלהעניק מתנה שכולה חירות ושחרור משיעבוד אל תנאי העסקה פוגעניים. אחותי, חנות סחר הוגן ברחוב שלמה המלך 4 בתל אביב, מזמינה אתכן ואתכם לרכוש מגוון מארזים ושלל מוצרים. מזון, כלי בית, ארנקים, פסלים, בובות, סבונים ועוד ועוד. אז מי אמר שהדרך לחברה צודקת יותר לא יכולה לעבור בקופה? שוברים שתיקה עורכים בשנתיים האחרונות ציורים בחברון ובדרום הר חברון, בעברית ובאנגלית, המושכים אנשים רבים. ציורים אלו מעניקים למשתתפים היכרות בלתי אמצעית עם המציאות הקשה באזור, והופכים את כותרות העיתונים לחוויה ממשית ומעוררת מחשבה. ציורים לדרום הר חברון יערכו ב-1 וב-4 באפריל, וסיורים לחברון עצמה ב-9 באפריל. הסיורים יוצאים מבנייני האומה בירושלים בשעות הבוקר. יש צורך בהרשמה מוקדמת ובתשלום. הסיורים יתקיימו בשפה העברית, פרטים נוספים באתר של שוברים שתיקה. נמצא איתנו ניר גירון, רכז ההפקה של פסטיבל אקטיביזם 2010. שלום ניר. שלום וברכה. ספר לנו קצת על פסטיבל אקטיביזם ומה מייחד אותו השנה. פסטיבל אקטיביזם מתקיים השנה בין ה-20 ל-22 במאי בחניון סעדים בערי ירושלים ליד מושב המנדב. הפסטיבל מתקיים 3 ימים בשטח הפתוח, יהיו בו כ-200 סדנאות, הופעות בערבים, תיאטרון, קרקס, תרבות ובכלל עשייה שמעודדת עשייה חברתית וסביבתית. השנה בעצם אנחנו מפיקים אותו אחרי 5 ימים שהוא לא יתקיים, ביוזמה של פעילים בשטח ללא קשר ארגוני מסוים, אבל בעצם יוצרים מסביב זה קואליציה של כ-100 ארגונים שונים עד כה. אז באיזה אופן אתה חושב שהפסטיבל מקדם או מעודד עשייה חברתית? דבר ראשון זה המפגש האנושי. בעצם זה שאנחנו יוצאים ופוגשים עוד אנשים שעושים כמותנו, עושים דברים אחרים, זה מעודד אנשים שלא נחשפים לעשייה הזאת לפעול. הפסטיבל פונה גם לקהל רחב שהוא לא פועל ביום יום ומחפש לאן לחבור בשביל לעשות. מעבר לזה, יש לנו גם סדנאות שיהיו בפסטיבל, שהמטרה שלהם לקדם יזמות חברתית וסביבתית, לתת כלים לאנשים שרוצים לפעול, ומעבר לזה גם ההיכרות. יהיו שם 100 ארגונים, כמו שאמרתי, ועוד יוזמות שונות שהם לא ארגונים מוכרים בהכרח, ואנשים יבואו ויכירו את התעשייה הזאת ויוכלו למצוא את המקום שלהם בתוך הפעילות. אז זה אומר שמי שבעצם משתתף בפסטיבל הוא גם מרים אותו או ממש יוצר אותו. בהחלט. שזה מאוד מעניין.
איך אתה חושב שהפסטיבל הזה באמת יעודד לעשייה בעתיד או... עצם זה, עצם הרעיון הזה, שמי שבא לפסטיבל לוקח חלק, זה אמירה. אתה לא צורך את המציאות, אתה אחראי על המציאות שאתה נמצא בה. ומעבר לזה, הפסטיבל גם נותן מרחב של למידה, של המון סדנאות, כמו שאמרתי, וגם מקום של היכרות עם המון אנשים שונים, וארגונים ופעולות יוזמות שונות שנעשות ברחבי הארץ ובאזור כולו. וככה בעצם אתה לומד מה קיים, ואתה יכול למצוא את עצמך שותף לעשייה כזו או אחרת, או אפילו ליזום דברים מעצמך, מעצם זה שאתה פוגש אנשים חדשים, שיתופי פעולה חדשים, וכן הלאה. טוב, תודה רבה ניר. אנחנו גם נעקוב אחרי המשך ההתפתחות של ההפקה של הפסטיבל, וכמובן נבקר בו. עד כאן בפינה יוצאים לשנות, ארגונים, פעילות ופעילים מוזמנים לפנות לטלוויזיה החברתית באמצעות כתובת המייל ולספר על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שנידע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית. כמעט שבועיים חלפו מאז פרשת אישורי הבנייה לשכונת רמת שלמה במזרח ירושלים, והאש מסרבת לדאוך. תקריות חוזרות ונשנות ברחבי השטחים הכבושים מזכירות לנו את חבית הנפץ שנדלקה ומאיימת להתפוצץ בזמן הקרוב. התקשורת יודעת כנראה מי השם, והיא טורחת להזכיר לנו שוב ושוב, בחירי החמאס נחושים להבעיר את ירושלים, מזהירה הכותרת במעריב. הפלסטינים מאיימים, מפחידה הכותרת בישראל היום. וישראל, היא לא יודעת בכלל מאיפה נפל הדבר הזה עליה, היא הרי לא עשתה שום דבר שיבעיר את השטח. חודשים ספורים של שקט כנראה השכיחו מעיני התקשורת והציבור את העובדה שהכיבוש לא נגמר, אלא ההפך, הוא רק הולך ומחריף בשקט, תוך כדי הפרחת סיסמאות חלולות על הקפאה, ממשיכה ממשלת ישראל את הבנייה והיהוד בשטחים הכבושים בכלל, ובמזרח ירושלים בפרט, תהליך שהתפוצץ עם היוודע האישור לבניית 1,600 יחידות דיור בשכונת רמת שלמה. אבל למה לתת לעובדות לבלבל אותנו כשאפשר להמשיך לדבר על הסתה, הצסה ואיומים מצד הפלסטינים? ובהקשר דומה, בשבוע שעבר הגיע לביקור היסטורי בישראל נשיא ברזיל. בימים שבהם ישראל נמצאת בשפל דיפלומטי חסר תקדים, מגיע לארץ לראשונה בהיסטוריה נשיא המדינה החמישית בגודלה בעולם ואחת המעצמות הכלכליות העולמיות. הוא מצהיר על כוונותיו לעזור לפתרון הסכסוך ואף נואם בכנסת נאום נלהב שבו הוא מגן על זכותה של מדינת ישראל לחיות בביטחון כמדינה יהודית. אך נדמה שכל העובדות הללו לא עושות רושם על התקשורת בישראל. עיתון מעריב, למשל, בוחר לכנות את הנשיא ידידו של אחמדינג'אד. למחות על סירובו לבקר בקבר הרצל ולתהות על כוונתו לבקר דווקא בקבר של יאסר ערפאת. גם הכותרת בפורטל וואלה מזכירה לנו מה חשוב באמת ומזדעקת. נשיא ברזיל מסרב לעלות אל קבר הרצל. בעיתונים שכחו כנראה לדווח על מספר עובדות. האחת, שאחמדינג'אד, אותו ידיד של נשיא ברזיל, גורש בשריקות בוז מהפרלמנט הברזילאי אך לפני חודשים ספורים ולא הורשע לנאום בו. השנייה, שהביקור בקבר הרצל הוא הנחיה חדשה שהוציאה הכנסת לביקור מנהיגים זרים ונשיא ברזיל דווקא ביקר ביד ושם כנהוג. השלישית, שעם רקורד ביחסי חוץ כמו שיש לישראל, אולי עדיף לשתוק ולשמוח על ביקור של אישיות כה בחירה בישראל, במקום להתעסק בזוטות. עד כאן סדר חברתי להפעם, אנו מקווים שיצרנו עניין וסיפקנו מידע אלטרנטיבי שאינו מקבל ביטוי בתקשורת הנפוצה. נשמח לקבל התייחסות ולהשיב על שאלות, פנו אלינו דרך המייל או הגיבו באמצעות הטוקבקים בכל מקום שתמצאו את התוכנית, שיהיו לנו מאבקים מוצלחים ולהתראות בתוכנית הבאה. Yeah, yeah, it's a dead end.